אוקיי, okay, חברים שלי, שלום לכולם. הנה אני חוזר אליכם. תמיד תמיד, בעזרת השם נעשה ונצליח, והשם עלינו ברחמיו ירוויח. אנחנו נראה פה אקווריום שהוא למעשה תא סינון. תא סינון בגודל של מימין לשמאל, או שמאל, או משמאל לימין, איך שתרצו, 60 סנטימטר. גובה האקווריום 50 סנטימטר. עומק האקווריום, רוחב שלו, הוא 20 סנטימטר, הגוורום הזה משמש לתא אה, סינון, תקראו לזה איך שאתם רוצים, תא סינון עליון, זאת אומרת שמצד הימין ייכנס לשם צינור מקל סבא מהגווריום שמונה בעזרת ראש כוח משאבה גדולה, המים יעברו את התא הראשון שבו יהיה גולד פילטר מסתובב עם אבן אוויר, יעבור לתא השני, יקבל סינון מכני שזה ספוג ופרלום, ובתא השלישי משמאל, איפה שהזווית ירידה, שם תהיה ירידה עם מדיה קרמית. בואו נסתכל מקרוב על החיבורים, על התאים ועל העבודה. כמובן שלתא הסינון הזה יש מכסה, שכמו שאמרתי, הכניסת המים היא תהיה מצד ימין של האנגווריום, למעלה זה חריצי אוורור, יש לנו מצד שמאל של האנגווריום שני ירידות, שימו לב בגובה. שירידה אחת היא יותר גבוהה מהשנייה בכסנטימטר, סנטימטר וחצי, ולמה זה? במידה וירידה אחת נסתמת או קורה משהו, תמיד תהיה אפשרות לירידה אוברפלור מהקו השני על מנת שלא תהיה גלישה והצפה בתוך הבית. כמובן שהקוורים יושב על קרקע, וכמובן שבין ההדבקות בחזית הדבקתי לחבר קצת סרגלי אלומיניום מיוחדים, שיהיה יפה, שיהיה אסתטי כמובן שבשביל מה אנחנו נסתכל, נראה שלוש תאים שבתאים מקצועיים, רשת אורגינלית וגינלית ולא סתם איזשהו מעבר או איזושהי רשת לא משהו איכותי, כמובן רשתות אורגינליות מקצועיות, כמו שאני יודע לעשות, הגברנו בזכוכית 8 מילימטר קליר מלוטה, השאופה הזאת, אתם מכירים את העבודה, אין צורך לדבר, הכל מיותר, הכל מקצועי אורגינלי וגינלי בוקר, okay, שיהיה לחבר מאזור ירושלים בהצלחה. תמיד נאמר לו ולבור עליו תודה רבה. זה הסאמפ, תא סינון, איך שאתם רוצים לקרוא לזה, הכל מקובל. שיהיה לו בהצלחה לחבר. יאללה!